אוקיי, אז זה השיר אונליין. אני מזמין אתכם לראות את הקליפ שלו למאמר כהן בי-אם, וזה קליפ מאוד יפה. תודה. כן, בשביל לעשות את זה ככה, זה ככה. אוקיי. לא למדתי להתגבר על הדמעות מאז שאבא עבר לחיפה, כשעוד הייתי ילד חולם. ומאז כל הליכה של מי שהיא או מי שהוא זה הכי הכי עצוב בעולם. ואני שוב מתחיל לבכות באמצע הקניות אונליין או בדואר בקיוסק בזמן איסוף החבילות שהזמנתי להשביע את העין. ועכשיו כשיש לי אהבה אני פוחד לאבד אותה, אז אולי הפעם בבקשה תן לי לבוא עם כל החלקים השבורים והיפים, עם הלא ועם הכן ומה שהצלחתי לקמבן. ואני שוב מתחיל לבכות באמצע הקניות אונליין או בתואר בקיוסק בזמן איסוף החבילות שהזמנתי להשביע את העין. אני הזמנתי להשביע את העין והעין רעבה עדיין. תודה רבה.